השאלה הבאה שלנו היא מ-2016, שאלה פזמניקית, ספרינג, מועד ב', שאלה מספר 11. אני מאוד אוהב את השאלה הזאת, כי אפשר לפתור אותה בשתי דרכים, ומי שלא מבין את הדבר הזה לפני, אז זה סוגר לו איזושהי פינה לגבי חוק אומה דיפרנציאלי. בסדר? אז בואו נדבר על זה. אז מה יש בשאלה? בשאלה יש מין כזה, אני לא זוכר, מישהו פתח את השאלה? זה נראה לי דיסקה כזאת, זה דיסקה או בליל? שמישהו פתח את השאלה? קליפה. זה קליפה? זה שתי קליפות. זה? כן, זה שתי קליפות כדוריות, מוליכות וקונצנטריות, ואחת, אוקיי, זה שני קליפות. עכשיו, הקליפה הזאת, אוקיי, היא מחוברת לאדמה. מה זה אומר? סליחה, בואו נעשה את זה קודם. ניתן לכם את הגיאומטריה. זה R, יש, של הקליפה, וזה 3R. יש? 2R. בסדר? הקליפה היא כאן. זה אומר, היא מעורקת לאדמה. זה אומר שכל המטענים יכולים לברוח ממנה, אין שם מתח. בסדר? אז אני עושה פי של 2R שווה 0, אוקיי? לעומת זאת, מה שמו לי פה? פה חיברו לי מקור מתח. כאן חיברו לי מקור מתח, אוקיי? כאן מעלים לי את המתח. אז אני יודע שעל החלק הזה הפנימי, שפי של R, הוא שווה ל-V, זה V0 נתון פה? קראו לו V. בסדר? אז זה אני כבר יודע. עוד נתון לי שהקליפה הזאת, אני חושב שזו דיסקה ולא קליפה, כי יש פה סיגמה של R. אוקיי, זה סיגמה כי זרקת לו ב-R? טוב. אז יש פה איזושהי סיגמה, אוקיי, צפיפות מטען, שהיא תלויה במרחק. איך היא קרה? ככל שאני רחוק מהמרכז, פחות מטען. איך זה נראה? זה נראה כמו סיגמה 0, R, שני קבועים חלקי R. כלומר, איך זה נראה בינינו? אני תמיד אוהב לעשות לי כזה, זה לא הכרחי. אני מצייר, יש לי פה R, כאן יש לי איך סיגמה נראית, כאן זה R גדול, כאן זה 2R, זה מתחיל מסיגמה 0, נכון? וזה דויך. אתם רואים איך המיטה נראה? זה את הגרף הזה, הייתי צריך לצייר פה, ממש פה ופה, זה דויך. אוקיי? זה סתם בשבילכם, זה לא באמת חשוב. אוקיי? זה אינטואיציה. אוקיי? וכאן בסוף זה אפסילון 0 חלקי 2. אוקיי, מה שואלים בשאלה? מחשב את הערך של I. של מי? I. של הזרם, אוקיי? מה זאת אומרת, אם כאן יש מתח, כאן יש איזשהו הר, וכאן על הקליפה יש 0, מה המיטה נרצה לעשות? ליפול אלינו, להגיע ל-0, להיות נעים וכיפי, בסדר? שאין עליו שום דבר. אז למה עשיתי אפס? זה שווה. אז מה זה? אוקיי, איך הוא זורם באמת לתוך האפס הזה? אז יש שתי דרכים לפתור את השאלה הזאת, אוקיי? דרך אחת זה להשתמש בחוק אום. זה קליפה כדורית עבה? אה? זה קליפה כדורית עבה? כן, זה מה שהם אומרים פה. יש חומר מוליך. אומרים שזה קליפות כדוריות. יש חומר מוליך בין הקליפות. מה זה חומר מוליך בין הקליפות? נתונות שתי קליפות כדוריות, מוליכות וקונצנטריות. בין הקליפות קיים, בין הקליפות קיים חומר מוליך. הכוונה, אוקיי, הכוונה שהן מוליכות וזה כמה זה, שהן מאפשרות לזרם להתקדם, אוקיי? זה לא שיש פה חומר נוסף. אז הדרך הראשונה לפתור את זה היא בעזרת חוק אום. איך נראה חוק אום? V שווה IR. מי השחקן בהצגה? מי השחקן הראשי? I. אז אנחנו רוצים שהוא יקבל את כל אור הזרקורים. אז בואו נסדר את הנוסחה. אז זה V חלקי R. V אנחנו יודעים, נכון? V נתון. כל מה שנשאר זה למצוא את R, את הנגע. איך הם מחוברים אחד לשני? זה הטריק. רק להבין איך הם מחוברים. אני מדמיין שהם מחזיקים ידיים, אוקיי? ואני שואל את עצמי את השאלה. האם כולם נוגעים בסוללה ומקבלים מתח, כל הנגדים, או האם כולם מחזיקים ידיים, הכי השמאלי זכה במתח והימני זכה בכלום? זה אומר שהם מחוברים בטור. אז אני מסתכל פה, יש פה קליפה. הקליפה הזאת היא נוגעת רק במתח הגדול, ב-V. ואז יש קליפה מעליה, היא לא נוגעת בשום דבר חוץ מנגד מבפנים ונגד מבחוץ. ועוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם, עד הקליפה האחרונה, ברת המזל שהיא נוגעת בחלק שהוא אדמה. אז איך זה נראה תכלס? אז יש כאן שהיא סוללה. כאן יש את הנגד הכי קטן, נכון? R שווה R גדול, בסדר? ואז יש המון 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 נגדים,
ואז יש נגד הגדול, R שווה 2R, והוא נוגע בכלום, באפס, נכון? ככה נראה מעגל שלי, אתם מבינים את זה? תמיד תדמיינו את הידיים, אוקיי? אם לכל הנגדים, הנה נגד, אם כל הנגדים, אוקיי, היו ידיים כאלה, וכולם היו מחזיקים בסוללה, בפלוס ובמינוס, הייתם יודעים, במקביל שלום על העולם. בסדר? אז ככה אתם ישר יכולים לדעת איך זה מחובר. אז בואו נמצא באמת את ה-DR הזה. אז מה זה DR? מה זה R בכלל? זה רו. כולל. A. בסדר. אז עכשיו בואו נראה שיש לנו את הכל. אין לנו את רו. אחת חלקי סיגמה. יפה, אחת חלקי סיגמה. אז אחת חלקי, אוי, סליחה, בלבלתי, זה לא צפיפות מטען. זה... דיברתי שטויות. אוקיי, הייתי מבולבל משאלה אחרת שפתרתי. פותר, חבר'ה, אני, מי היה הסופה שפותר כל היום בשאלות הפיזיקה. אוקיי, אז סליחה, זה ההולכה. בסדר, בגלל זה דיברו על חומר מוליך. סליחה, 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 אין מספיק אותיות ביוונית. בסדר? אוקיי. רואו זה 1 חלקי סיגמה. מה? רואו זה 1 חלקי סיגמה. נכון, בדיוק. אז רואו אנחנו יודעים זה 1 חלקי הסיגמה שלנו, והוא פונקציה של R. L זה המרחק, אוקיי? זה המרחק שבו הזרם הולך לזרום. איפה הוא נלחק? כאילו, מתנגד. DR. DR, בדיוק. זה עובי הקליפה. מעולה. DR. ומי זה A? A זה כמה אני רואה מכל מקום. שטח. אז זה שטח של אותו עיגול ספציפי, נכון? אז כמה זה שווה? 4 פאי, 4 ריבוע, כן? עכשיו שימו לב, אם אני מקבל DR כאן, זה מריח. זה מריח כמו מחוברים בטור, אני רואה שאני במקום הנכון, שיהיה לי אינטגרל, זה באמת יהיה סכימה. מסתדר. לוגית זה הגיוני. אני אוהב את זה. אז נשאר לי רק להציב את החבובון. אז סיגמה 0, נכון? בוא נעשה את זה פה. סיגמה 0, R, R כאן, DR. חבר'ה, אני יודע שזה מרגש, אבל הדיבורים האלה זה באמת מקשה עליי. בסדר? אז זה ה-DR שלי. נשאר לי לסדר את זה ואת זה נעיף. אז יש פה DR ויש פה סיגמה 0, R, 4 פאי, וכל זה כפול 1 חלקי R. נכון? למה עשית 4 פאי 4 ריבוע ולא R פאי 4 ריבוע? פאי 4 ריבוע מה זה? זה קטן. פאי 4 ריבוע זה שטח כזה. זה צלחת לאכול בג'חנו. זה פאי 4 ריבוע, נכון? אבל מה זה 4 פאי 4 ריבוע? שזה מעניין, תראו, זה 4 פעמים צלחת עם ג'חנו. זה קשר מעניין, מי שרוצה סרטון ביוטיוב שמסביר למה זה, ממש יפה. תחשבו שהיקף של כדור, כאילו המעטפת, אם אני רוצה לצבוע כדור, זה מקביל ללצבוע 4 צלחות באותו רדיוס. מעניין, זה יש שם קשר מתמטי יפה. בסדר? אז בואו נמצא את R total, בסדר? אז למה R total שווה? R total שווה אינטגרל על, על כל ה-DR'ים, נכון? השלם שווה סך חלקה. אז סיגמה 0, R, 4 פאי, 1 חלקי R, DR. כל החבר'ה האלה זה קבועים, בסדר? אני שולדג אותם החוצה. 1 סיגמה 0, R, 4 פאי, אינטגרל מ-0 עד 2R. תודה! שיחקתי אותה. שנייה, בכיתי פה. שיגידו לי כבר משהו. בסדר? יש? עכשיו, מה זה? זה לן, נכון? אז יש לנו לן של 2R חלקי R. לנים זה כאילו לוקח את זה לרמה הבאה. אם זה החיסור, זה הופך לחילוק. כן? אם זה החיבור, זה הופך לכפל. ככה אני זוכר. אז R נופל, יש פה לן 2. אז תכלס R total שווה לן 2. חלקי סיגמה 0, R, 4 פאי, לא להתבלבל עם R, כאילו, בחירה לא טובה, למה לא לבחור A ו-B, מחבר הבחינה קצת זה. בסדר? יש? אז מצאנו את זה, כל מה שנשאר זה, פשוט לשים את זה בפנים. אז חבר'ה, אתם יודעים לפתור, סבבה, V, V חלקי זה, אז V חלקי לן 2, נכון? סיגמה 0, 4, פאי, R. בסדר, זה, רגע, טעיתי, זה עולה למעלה כי הוא מכנה. נכון? הקפתם את התשובה האמריקאית הנכונה? כן. סגור, יופי. לסמן בחוברת של השאלה. אפשר שנייה לחזור על המעבר מרו אל A למה שבא אחריו. עוד פעם? על המעבר בין רו אל A, רו אל
זה המעבר הכי חשוב. כן. כן? אז בוא נעבור, יש פה שלושה דרכים שצריך, יש שלוש דרכים שצריך ללכת בהם. בסדר? רו, אמרתי שאנחנו לא יודעים מי זה רו. אז גילים שאנחנו כן יודעים מי זה רו. יש לנו פה את המוליכות, וכאן זה התנגדות סגולית. אני יודע שהיחס ביניהם הוא הפוך. כן. נכון? אז את זה הסתדרנו. הצענו אותו. אל. אל זה כמה, תחשוב שיש שערה, אוקיי? יש פה שערה מתנגדת אליי. ואני צריך ללכת דרכה. איזה דרך הלכתי? זה אל, זה אל. אוקיי? הלכתי DR, בתוך קליפה אחת. נכון? זה DR. מי זה A? A זה אני מסתכל כמה שטח של כאלה אני... או, הזרם צריך ללכת. בסדר? אז זה בעצם השטח הזה. זה ארבע ג'חנו. יש? סגור. זהו, סיימנו את השאלה בדרך א', אוקיי? ואני עכשיו עובר לדרך ב'. דרך ב' אומרת, אל תשתמש בחוק אום. אוקיי? תשתמש בחוק אום הדיפרנציאלי. אוקיי? דיברנו על זה בתרגול, אני מסכים שלא היה לזה מספיק דגש בתרגולים. עשינו זה פעם אחת, וזה נאמר, וזהו. זה התנדף עם הרוח. אוקיי? זה כן חשוב. מה זה חוק אום הדיפרנציאלי? V שווה IR. עכשיו, כל אחד מהחבר'ה האלה, יש לכם נוסחה בשבילו. בואו נשתמש בנוסחה. V, מה הקשר שלו? לא הבנתי. זה קשור למקסר ותקנות של... לא קשור בכלל למקסר. אוקיי? כאילו, כל הקורס הזה קשור למקסר, אז אני לא יכול להגיד את זה, אבל זה. V, אנחנו יודעים להגיד אותו בעזרת השדה החשמלי, נכון? אנחנו יודעים להגיד שזה DR, V, נכון? עכשיו, אנחנו יודעים להגיד, איך אנחנו יודעים לקרוא לזרם? במשהו דיפרנציאלי. צפיפות. J. J אינטגרל על DA. ונגד, יש לנו נוסחה לנגד. מה זה הנוסחה הזאת? זה רו DL. נעשה כאן DL. זה רו DL DA. נכון? זה נגד. בסדר? אז עכשיו הרעיון הוא, אוקיי, אינטגרל. אני כאילו הרבה נגד. הרעיון הוא לקחת את הביטוי הזה ולהגיד, אותי לא מעניין כל הסיפור, מעניין אותי דיפרנציאל קטן. כאילו, אני לא צריך את האינטגרלים, אני צריך רק נקודה אחת לבדוק. אז אני יכול לקחת כל האינטגרלים ולהעיף אותם. EDL שווה JDA, יש DA אחד, יש DL אחד, ויש נגד אחד, DL, DA. אתם רואים את זה? ואז, מי מת לי? DL נופל עם זה, DA נופל עם זה. ואני נשאר בסוף עם E שווה J, רו. והדבר הזה זה תכונה לוקלית. זה תכונה במקום מאוד מאוד מסוים בעולם. בכל מקום בעולם, יתקיים הקשר הזה. אוקיי? הבנתם את הרעיון? זה נקרא חוק אום. הוכחנו את זה. חוק... למה חום? חוק... כי אום. אז זה תהליך חום. חוק אום הדיפרנציאלי. בסדר? יש? שוב, למה אפשר להוריד את האינטגרל? מה זה אינטגרל? סכום. עכשיו, אם אני רוצה לעבוד על הרבה, אז אני אשתמש באינטגרל. סכום. אם אני רוצה לעבוד על מישהו אחד בודד, שלום לאינטגרל. אוקיי? זה עליי. אז עבדתי פה על מישהו אחד מאוד, DL אחד, ש-D עם DA אחד, וזהו. כאילו, זה כל מה שהיה שם. עובר בו J אחד, יש בו E אחד, ויש בו רו אחד. זה לא הרבה שאת זוכרת. אז אפשר לפתור את השאלה בעזרת הדבר הזה. אוקיי? אז בואו נפתור את זה עם הדבר הזה ונקבל את התמונה השלמה לשאלה. טוב, אז הוכחנו את זה. אז עכשיו, את רו אנחנו יודעים, נכון? אמרנו שזה 1 חלקי סיגמה R. 1 חלקי הסיגמה, המוליכות, נכון? אז תכלס יש לנו אותו. נשאר למצוא את, מי יש פה? את J ואת E. עכשיו, מה אני יכול להגיד על J? אני יכול להגיד שהזרם, תסתכלו, מה זה מתחבר בטור? הזרם דרך כל נגד הוא אותו זרם, בסדר? אבל השטח משתנה כל הזמן. אז אני צריך להכניס פה, בואו אני רושם את זה כאן. אז יש פה 1 חלקי סיגמה, יש פה עכשיו את J, ש-J שלנו זה הזרם, חלקי השטח שהוא רואה, זה ה-J, נכון? אמרנו ש-J אינטגרל על DA, שווה I. עכשיו אני יודע שעבור R מסוים מאוד, ה-J קבוע. אז עבור R מסוים מאוד, I פשוט אפשר לחלק אותו ב-A של R. בסדר? זה מה שעשיתי פה. זה נכון.
אוקיי? אז אני יודע ש-J שלי הוא פונקציה של R, זה ה-I שאני מחפש, ה-I של השאלה, חלקי 4 צלחות ג'חמן. 4 פאי, 4 ריבוע. בסדר? ועכשיו אני רוצה לדבר על השדה. עכשיו, שדה אנחנו יודעים את הדבר הזה, נכון? מה אנחנו יודעים על השדה? שזה, הנה, אנחנו נחלץ את זה מפה. 0, השדה זה, רגע, זה פה מופיע? מה אנחנו יודעים? השדה זה 0 מינוס V, נכון, בואו נעשה את זה ככה. אנחנו יודעים ש-Phi בנקודה, תורים שם, 2R, פחות Phi בנקודה R, נכון, שווה למה? לאינטגרל על המסלול מינוס E של, תסלחו לי פה, זה קצת גלש, E של DR, נכון? מ-R עד 2R, נכון? ואנחנו יודעים שהדבר הזה, זה 0, זה 0 וזה V, נכון? אז יוצא לי ש-V שווה אינטגרל על R, 2R, מינוס E, DR. המינוס נפל, לא? לא הבנתי? המינוס נפל בגלל המינוס של ה-V. כן, כן, צודק, המינוס נפל, ו-ו-ו, משהו פה לא מסתדר לי. למה עברתי פה למתח? טוב, בקיצור אפשר גם להמשיך מהכיוון הזה, אוקיי? להגיד שהשדה תלוי ב-R, בסדר? ולהמשיך כמו לזה, זה הכיוון של החוק הום הדיפרנציאלי, יש לי שאלה יותר טובה של חוק הום הדיפרנציאלי, אני מעדיף לעשות אותה שנספיק, בסדר? אז אני רץ אליה. זה עשינו, חיבית?